שלום לכם. בי"ז תמוז תשע"ד התארח חבר כנסת ערבי באולפן וואלה. במהלך הראיון שאל אותו ינון מגל אם הוא מכיר בזיקה של העם היהודי לארץ ישראל, וחבר הכנסת השיב בשלילה. כשמגל שאל אותו אם לדעתו היה בית מקדש ליהודים בירושלים, חבר הכנסת הערבי ניסה להתחמק, אבל מגל לא ויתר. אני לא מבין אותך, אתה חייב לענות, למה אתה מתחמק? היה או לא היה? וחבר הכנסת לא התרגש, הוא חייך וענה, זו הטענה של היהודים, זה הנרטיב שלכם. אז ככה חברים, נכון שזה מרגיז ומקומם, אבל שאלתם את עצמכם פעם, מה גורם לאדם אינטליגנט להתעלם מההיסטוריה בצורה כל כך בוטה? כדי להשיב על השאלה הזאת צריך להכיר את הגישה הערבית להיסטוריה. אם נערוך את ההיכרות הזאת נגלה שהשיטה לא הומצאה על ידי חבר הכנסת. כל מי שקורא קצת עיתונות פלסטינית ידע לספר שישנה תעשייה שלמה של כיבוס ההיסטוריה ברשות הפלסטינית וגם אצל חלק מחברי הכנסת הערבים. רוצים דוגמאות? בבקשה. על פי מנהיגי הרשות הפלסטינית, ההרודיון בכלל לא קשור להורדוס, הוא אתר מורשת פלסטיני, ואת בית המקדש בירושלים בנו הפלסטינים ולא היהודים. ישו היה בכלל פלסטיני שהטיף לאסלאם, ונביאי התנ"ך הם נביאים של האסלאם כמובן. השבטים העבריים הם היו בכלל שבטים בדואים, ערבים. יהודים, הצחקתם אותם, אין דבר כזה. עכשיו אתם שואלים איך אנשים אינטליגנטים חיים בשלום עם מכבסה היסטורית שכזאת? זו שאלה טובה. מה שמחזק את השאלה עוד יותר היא פרשת השבוע. בפרשת חיי שרה, אברהם אבינו מבקש לקבור את שרה, והוא פונה אל בני המקום שימכרו לו מערת קבורה. התורה מדגישה שרק אחרי שהסכם המכירה נחתם כדת וכדין, אברהם קובר את שרה, שנאמר, ואחרי כן קבר אברהם את שרה אשתו אל מערת שדה המכפלה על פני ממרהו חברון בארץ כנען. כשחכמי ישראל עסקו בפרשת חיי שרה, הם שאלו לשם מה התורה מרחיבה כל כך בקניית מערת המכפלה, והם עונים. אמר רב יהודן בר סימון, זה אחד משלושה מקומות שאין אומות העולם יכולים להונות את ישראל, לומר גזולים הם בידכם, ואלו הם מערת המכפלה ובית המקדש וקבורתו של יוסף. לדעת חז"ל, הסיבה שמכירת השדה נכתבה במפורש ובאריכות נועדה לשמש עדות שמערת המכפלה נקנתה בכסף מלא, ולכן היא רכוש יהודי. ובדיוק כאן מתעוררת שאלה. האם זה לא פלא חברים שדווקא על שלושת המקומות שחז"ל טוענים שאיש לא יוכל לטעון שהם לא שלנו, דווקא עליהם הפלסטינים דורשים בעלות? מה שמעצים עוד יותר את השאלה הוא שבקוראן עצמו נאמר במפורש שהקדוש ברוך הוא נתן את ארץ ישראל ליהודים. אז איך זה קורה שדווקא המאמינים המוסלמים מערערים על זכותו של העם היהודי על ארץ ישראל? איך יושב חבר כנסת ערבי באולפן יהודי וטוען שאין קשר בין יהודים לארץ ישראל? פשוט מאוד. הערבים אולי לא אומרים את זה בעברית, אבל הם טוענים שאנחנו שקרנים. לשיטת המוסלמים, אנחנו היהודים שקרנים ורמאים. לשיטתם, אנחנו עיוותנו את ההיסטוריה. הם טוענים שאנחנו שכתבנו את התנ"ך, שהתנ"ך המקורי שהקדוש ברוך הוא נתן לעם היהודי, הוא בכלל לא זה שיש בידינו היום. הם טוענים שאנחנו השמטנו את שמו של מוחמד מהחומש, שהעלינו על המזבח את יצחק והורדנו את ישמעאל כפי שקרה באמת, ושבכלל אנחנו לא אותו עם יהודי שקיבל את התורה בהר סיני. הבנתם חברים? עכשיו הכל הרבה יותר פשוט. אם התנ"ך האמיתי הוא בכלל ספר מוסלמי, והתורה של היהודים היא ספר מזויף שלא ניתן לסמוך עליו, מה הבעיה להתעלם מרכישת שדה המכפלה? וחוץ מזה, אברהם לשיטת המוסלמים הרי היה בכלל המוסלם הראשון, ומכאן שמערת המכפלה שייכת לערבים ובכלל לא ליהודים. אתם יכולים לשפשף את העיניים, אבל המידע הזה הוא זה שמאפשר לחבר כנסת לשבת באולפן יהודי ולומר עם חיוך על הפנים שהסיפור על בית המקדש הוא נרטיב של היהודים, ושהתנ"ך של בן גוריון ושל מגל הוא לא יותר מאשר מיתולוגיה כלשונו. אתם שואלים מה זה משנה? למי אכפת מה הערבים חושבים? התשובה היא לכולנו. אולי לא בדור הזה, אבל לא דור או שניים, ההתעלמות מהטיעון הערבי יכולה להפוך לאיום קיומי. למה? משתי סיבות. היהודים, כמו שכולם יודעים, אוהבים מאוד את השלום, ובנוסף לכך יש היום לא מעט יהודים שלא מאמינים שמה שכתוב בתנ"ך הוא נכון. עכשיו תחברו את הנתונים. אפשרי בהחלט שבעוד דור או שניים יקומו יהודים שמאוד אוהבים שלום, ושהתנ"ך נתפס אצלם כמיתולוגיה בדיוק כמו אצל הערבים, ואז אפשר שהיהודים יאמינו לנרטיב הערבי. מה זה משנה, אתם שואלים?
משנה מאוד. לדעת הפלסטינים לא רק ארץ ישראל לא שייכת ליהודים, לדעתם גם אין עם כזה שנקרא עם יהודי, ולכן גם אין לו זכות להגדרה עצמית. כדי שזה לא יקרה, כל מה שצריך לעשות הוא להקים עתודה של אנשים שישמרו את התנ"ך ויחיו על פיו. בדרך הזאת יישמר הרצף ההיסטורי של התנ"ך, וכשנוזמן בעתיד לבית הדין הבינלאומי בהאג, נוכל להוכיח את הטענה ההיסטורית שלנו. מה שמצחיק זה שהעתודה כזאת כבר קיימת, הדתיים הלאומיים והחרדים. הבעיה היא שעל הראשונים אומרים שהם משיחיים ולאומנים, ועל החצי השני אומרים שהם נטל. אם זה נכון או לא, אני לא יודע, אבל תחשבו על זה. כשנזדקק להם, יכול להיות שהם יצדיקו את ההשקעה. ועוד משהו קטן, אם תרצו להתעדכן על סרטונים ושיעורים נוספים, פשוט תקישו בגוגל הרב אהרון לוי, תיכנסו לערוץ היוטיוב שלנו, תרשמו כמנויים, ותקבלו עדכון על כל שיעור או סרטון שעולה לאוויר. שבת שלום לכם.